מקרה שזכור לי במיוחד זה שבאחד מהקורסים הגדולים שלימדתי בסוף ההרצאה האחרונה, הסטודנטים בקורס נעמדו ומחאו כפיים. מאוחר יותר שאלו אותי מספר חברי סגל מי היה מרצה האורח שהגיע לקורס וזכה למחיאות הכפיים. אני מייעץ לחברות בתעשייה. מדי פעם אני פוגש בוגרים בתפקידים שונים. בכל פעם מרגש אותי מחדש לשמוע מהם עד כמה קורסים נתנו להם כלים להתמודד עם אתגרים ביום-יום. לא פחות מרגש שהם זוכרים לטובה את היחס האישי שתרם להצלחה שלהם. מספק מאוד לדעת שזוכרים אותך שנים רבות אחרי ושישרת חותם חיובי.